הדברים האלה הם סכנה. ואתם יודעים מה? אני יודע שרבים חושבים שזה קודם כל סכנה למדינת ישראל. אני נמצא כאן בשביל להסביר לציבור הערבי שאתם הולכים בדרך שגויה. לפני 74 שנה המנהיגות שלכם בתוך מדינת ישראל, חאג' אמין אל-חוסייני ואחרים, חסן סלאמה, צבא ההצלה של קאוקג'י וכאלה שבאו מבחוץ, כל אלה גררו אתכם למלחמה שהתוצאה שלה הייתה בריחה המונית מארץ ישראל, בטבריה, בצפת, בחיפה, ביפו. אנחנו לא רצינו את הדבר הזה. בחיפה התחננו לערבים שישארו. הם ברחו. למה? בגלל קריאות הזעם והבעלה שהגיעו מחוץ לארץ. ואני אומר לכם, אל תטעו ביהודים. זה נכון שאנחנו עם סבלני, יותר סבלני מכל העמים האחרים, עם תופעות כמו שקורות היום. היו קורות בארצות הברית, בקנדה, בצרפת, באנגליה. הדבר הזה לא היה מסתיים ללא עימותים פיזיים, כולל ירי, קשים ביותר. אף מדינה דמוקרטית לא הייתה מאפשרת את זה. ואני אומר לערביי ישראל, אל תלכו שבי אחרי הסתה, אחרי המנהיגות המתלהמת. לא יהיה מצב כזה שנשים יהודיות לא יוכלו ללכת בבאר שבע. לא יקרה. לא יהיה מצב שגובים פרוטקשן מיהודים והם לא מרימים את הראש. ששוחטים בקר בשטח. כל הדברים האלה שקורים עכשיו, אלה תופעות קצרות טווח. מדוע? מפני שיגיע הרגע ואתם תעברו את הקו האדום. וכשאתם תעברו את הקו האדום, המחירים יהיו כבדים ביותר. היהודים לא הגיעו לכאן מימי הגלויות. נלחמו בצה"ל ב-48 יהודים מ-55 מדינות. למה הם עשו את זה? בשביל שתהיה לנו מדינה. ומה קבע מדינת ישראל? מה קבע מגילת העצמאות? שכאן יש מדינה יהודית. מדינה שוות זכויות לאזרחיה, דמוקרטית, מסבירה פנים לכל העמים מסביב, שואפת לשלום, אבל מדינה יהודית. זה כתוב בכל סעיף ממגילת העצמאות. ואני אומר כאן, אם הציבור הערבי ידע להעריך את מה שמדינת ישראל עושה למען הציבור הערבי, ואני הראשון שחושב שצריך לעשות את זה, כי חיים טובים לערבים הם חיים טובים ליהודים ולהפך. אנחנו נכבד את זה, נתמוך בזה ונוביל לשגשוג, על מנת שנעבוד ביחד ונפעל יחד. אבל אם יתגברו המקרים שבהם על רקע היותנו יהודים אנחנו מותקפים על ידי מיעוט, דבר שאין לו תקדים בעולם, אף פעם המיעוט לא תוקף את הרוב. אם אתם תמשיכו בתהליך הזה, אנחנו, רבותיי, נגיע למצב של אין ברירה. ואין ברירה של היהודים זה הנשק החזק ביותר שיש לנו. אין לנו לאן ללכת. היינו כבר בגרמניה, היינו בעיראק, היינו בצפון אפריקה, ראינו את המחירים. אנחנו לא מתכוונים ללכת לשום מקום. אם אתם תביאו אותנו לנקודה שבה אנחנו נאלץ להוציא את הידיים מתוך הכיסים, או להוריד את הכפפות מעל הידיים, המחיר יהיה כבד. כולם יסבלו ממנו, אבל הראשונים שיסבלו יהיו ערבים. ואני קורא לכם, גם למנהיגות הערבית, גם לחברי הכנסת, גם לציבור הערבי, גם לראשי הערים, שימו לב, אל תעשו טעויות, תיזהרו עם האלימות שלכם, כי בסופו של דבר זה יעבור את הסף. ואני מבטיח לכם שאם זה יעבור את הסף, אנחנו, ממשלת הליכוד, שתהיה פה בקרוב, אנחנו נעשה בעניין הזה סדר, ומי שרוצה לשאול איך, אני יודע גם איך לקבוע מטרות, אני יודע גם איך לקבוע את השיטה, אני יודע גם איך להפעיל את הכוחות. לא יהיה מצב שהילדים שלנו ירצחו בגרזנים ובסכינים, ואתם תעשו מה שאתם רוצים. על ידי ערבים ישראלים, לא על ידי איזה מישהו מבחוץ. לא יקרה הדבר הזה. ואם זה יקרה, המחיר יהיה כבד, לא משנה מה יקרה. תודה רבה.